מוסלו? איבו אישי? וואו, זה ממש יפה עם הנוצצים. אבל רד נהדר. תודה רבה, אני יודע. מי עשה לך את הפעה? אני בעצמי. היי דה! תודה, תספי. טוב, תודה רבה למצפתי. טוב, אתם יודעות איפה אני הייתי ביום שישי? איפה? אני הייתי במסעית של הפג. מישהו יודע מה זה המסעית של הפג? מה זה? זה מסיבת LGBT באומן 17. למה צריך מצעד? מישהו יודע? את אישה! יש מרפק ראש! למה צריך מצעד? יש מרפק ראש! רגע, מי צועקת שם? למה צריך מצעד? בשביל פינק ראש! אה, זה ברור! אבל זה כולנו יודעים! אבל למה צריך מצעד? כי אני אישה! ורק אחרי שיודעים שאני אישה יכולה לדבר. האמת היא שאני לא, אני באופן כללי מאוד לא אוהבת להתראיין על המצעד, כי תמיד זה אותן שאלות. תמיד זה, למה את חושבת שכדאי שיהיה מצעד? עכשיו בינינו, בעיניי המצעד בתל אביב זה פנג'ויה של הגייז. ואם אני רוצה פנג'ויה בתל אביב, זאת הסיבה שאני רוצה. אין, יאללה, בא להתחתן, לא. אני רוצה פנג'ויה, אבל בלי הסטרייטים. כאילו שהסטרייטים יהיו למטה במסעיות, מה נהיה מזליות? בסדר, עברית, הבנתם. לא תיושבת שם עם וואץ'. כן, תודה רבה. בקיצור, ואף אחת מהן כמובן לא רצתה לדבר, כולן טרילולית רבו. ואז מה אמרו אישה? אישה? זה הרעיון הכי טוב שעלה. אישה, את תלכי ותדברי ברעיון שאני גם אספונת שהם עולים למסעית. מה הקשר כאילו? מה אכפת לכם מה אני חושבת? ומי שמכיר אותי יודע שאני טרול לא קטן. קטן. באמת? להיות שאני יודעת שהם מחכים שאני אפתח בנאום חוצב לבבות כאילו אני חושן. לא. בשביל חושן לכו לחושן ושלמו להם כמה שקלים שיספרו סיפור אישי לרגל. אני עושה קרקסים. אני עושה אישה. אני נראיתי טוב. אני אופליה. אתם מוכנות הנאמר הבא? אתם מוכנות הנאמר הבא? הנאמר הבא זה חבר מאוד יקר. יאני. הוא אח שלי לצוות שומן. אני לא שמעת אתכם. צוות שומן.